אני מוכר את הכי טוב. אין אצלי זבלה. הטלפון שלי על הסכין, אין פשל. יש טלפון? אם זה לא אורגינל ברמה של ויקטוריה, של דיק, תתקשרו, תקבלו את הכסף בחזרה, יש טלפון. אין אצלי פשל, אני לא מוכר זבלה. זה לא הביזנס שלי, אני רק the best, אורגינל. זה הסכין? סכין שחיטת כבשים, 25 סנטימטר. עכשיו אני אראה איך משחיזים את הסכין, איך מתקנים. אני לוקח את הסכין. אם הסכין דפוקה לגמרי, עושים 400. אם הסכין מצוינת, רק מזייפת 600. איך עושים את זה? אני רוצה להשחיז רק כאן, לא כאן, רק כאן. אני עושה ככה, משחק. בעדינות, ברגש. כל הזמן. גם פה. ככה, כל הזמן, תקלו איך אני עושה. כמו בחורה שמשאפת ציפורניים, מכירים את זה? שאלו את האישה שלכם, היא יודעת איך משאפים ציפורניים? בדיוק אותו דבר. יאללה, סלמת.